אז נסתכל על הדוגמה הפשוטה ביותר, שעבורה נוכל לבחון את חוק שימור אתנה. המערכת הפשוטה ביותר היא כמעט מערכת טריוויאלית, מערכת שיש לנו רק מסה אחת, נע על משטח אופקי חלק, והמהירות היא v0. אם נסתכל על הציר האופקי, היות והמשטח חלק, לא פועלים על הגוף כוחות חיצוניים. אין חיכוך. ואז אתנה בציר האופקי יישמר. זה אומר שהמהירות v0 תישאר מהירות קבועה. לא מפתיע, זה זהה לחוק הראשון של ניוטון. בהיעדר כוחות חיצוניים, גופים שואפים להתמיד במצב שלהם. אם נסתכל על הציר האנכי, אמנם אנחנו נמצא שקיימים כוחות חיצוניים, כלומר, יש לנו mg שכדור הארץ מפעיל, וכוח נורמלי שהמשטח מפעיל, אבל הסכום שלהם בסך הכל שווה ל-0, היות ו-n שווה ל-mg. אם ככה, גם בציר האנכי, אתנה יישמר. אתנה ההתחלתי בציר האנכי הוא 0, היות והמהירות בציר האנכי היא 0, וה-0 הזה יישמר במהלך כל התנועה. גם זה לא ממש מפתיע. אז אם נרצה ללכת למשהו מעניין יותר, נוסיף מסה שנייה לציור. מסה M זהה נוספת נמצאת במנוחה. המסה הראשונה נעה במהירות v0, מתנגשת בה. נרצה לדעת מהם המהירויות של כל אחת מהמסות לאחר ההתנגשות. התנגשות היא פעולה מורכבת. במהלך התנגשות הגופים מפעילים אחד על השני כוח. הכוח הזה הוא לא בהכרח כוח קבוע. הוא יכול להיות כוח שמתחזק ואחר כך הופך להיות חלש יותר. ואם נרצה לפתור בעזרת חוק שני של ניוטון ולקחת בחשבון את הכוח הזה, אנחנו נגלה שיש לנו בעיה מאוד מורכבת. אבל אם נשתמש בחוק שימור אתנה ונגדיר כמערכת את הגוף הראשון והגוף השני, נוכל לחלוטין להתעלם מהכוח הפנימי. היות וההתנגשות היא כוח שאחד מפעיל על השני והשני מפעיל על הראשון, וכוח שהוא כוח פנימי, לא נצטרך לקחת אותו בחשבון. אתנה כאן נשמר גם בציר האופקי, היות ובציר האופקי אין כוחות חיצוניים, אין חיכוך, וגם בציר האנכי, היות ובציר האנכי סכום הכוחות החיצוניים שווה ל-0, n שווה ל-mg. גם כאן בציר האנכי הם מתחילים ממהירות 0, וגם לאחר ההתנגשות המהירות היא 0. הציר שמעניין אותנו הוא הציר האופקי, ולכן נפתור בעזרת חוק שימור אתנה עבור הציר האופקי. אם אנחנו משתמשים בחוק שהוא חוק וקטורי, אנחנו נשתמש בו עבור כל ציר וציר בנפרד, וכאשר אנחנו נשתמש עבור ציר מסוים, נכתוב שאנחנו משתמשים עבור אותו ציר, לא נצטרך כבר לסמן וקטור, היות ואנחנו מדברים על רכיב של וקטור, הרכיב של המהירות בציר האופקי, בציר ה-x. לפני ההתנגשות, אתנה של הגוף הראשון היה m כפול v0, והאתנה של הגוף השני היה פשוט 0, היות והגוף השני היה במנוחה. סך הכל אתנה לפני ההתנגשות הוא m כפול v0. לאחר ההתנגשות, אתנה של הגוף הראשון יהיה m כפול u1. u1 זו איזושהי מהירות שאני לא יודע אותה, והאתנה של הגוף השני יהיה u2. m כפול u2. אתנה בסך הכל נשמר. כלומר, לאורך כל הזמן, אתנה של כל המערכת, של הגוף הראשון ועוד הגוף השני, נשמר. לפני ההתנגשות ולאחר ההתנגשות, היות ובציר האופקי, הציר שבו אנחנו פותרים, אין כוחות חיצוניים. הכוח של ההתנגשות הוא כוח פנימי. ולכן נוכל להסיק ש-m כפול v0 שווה ל-m כפול u1 ועוד m כפול u2. נוכל לצמצם מסות, היות ובדוגמה שלנו המסה זהה, וקיבלנו ש-v0 שווה ל-u1 ועוד u2. על מנת לסיים את הפתרון, כלומר למצוא את u1 ו-u2 בצורה מדויקת, אנחנו נצטרך איזשהו נתון נוסף. לדוגמה, את u1 מיד לאחר ההתנגשות, המהירות של הגוף הראשון מיד לאחר ההתנגשות, או המהירות של הגוף השני מיד לאחר ההתנגשות. ואז
נוכל למצוא את המהירות הנוספת בעזרת המשוואה שקיבלנו עבור חוק שימור אתנה. דגש חשוב מאוד. נשים לב, אתנה של הגוף הראשון לפני ההתנגשות היה m כפול v0. אתנה של הגוף הראשון מיד לאחר ההתנגשות הוא m כפול u1. אתנה של הגוף הראשון, כמו אתנה של הגוף השני, לא נשמר. אם נסתכל לדוגמה על הגוף השני, אתנה שלו בהתחלה היה 0, ולאחר ההתנגשות אתנה שלו הוא m כפול u2. מה שכן נשמר זה סך הכל אתנה של כל המערכת שלנו. אתנה של הגוף הראשון ועוד אתנה של הגוף השני במהלך כל הזמן, מהרגע של לפני ההתנגשות ועד כל רגע ורגע לאחר ההתנגשות.